אוקיי, יש לנו משחק בין מיכה לאלמוג, מיכה שחור, אלמוג לבן. אה, לשחק 3-4 בפינה שהיא אלכסון זה מהלך שהוא די פרובוקטיבי. הסיבה היא שאם שחור משחק בפינה הזאת עכשיו, לבן לוקח עוד פינה, ואז האבן של לבן פונה לכיוון שחור, שזה לא טוב. שחור יכול אחר להתקיף מאוד בקלות. המצב הזה הוא טיפה טוב לשחור, כנראה. אנחנו בדרך כלל לא משחקים 3-4, זה מאוד שונה מאשר לשחק 3-4 נניח כאן, כי כאן אם שחור רוצה אבן שהכיוון שלה הוא ל-3-4, הוא צריך לשחק באלכסון, שזה משהו ששחור לא רוצה לעשות בדרך כלל. לכן זה סביר, אפשר לשחק ככה. אבל באלכסון אנחנו לא משחקים. בגלל שזה או זה, או זה, שני אלה טובים. לא, עכשיו שחור זכה להטיף את לבן מהצד שהוא רוצה, ועל הדרך גם ליצור אזור שהוא הולך להיות, יכול להיות מויו. זה קצת, זה טיפה טוב האבן הזאת זה אבן שהיא מזמינה קרב, מזמינה פינסר להתקיף נמוך וקרוב. וקרב זה משהו שלבן לא רוצה שיהיה כאן, כי לשחור יש כבר אבן קרובה שעוזרת לו בקרב. כך שאו זה, או זה, כל אלה יוצרים קרבות שלבן לא ירצה לשחק בגלל האבן הזאת. אפילו המהלך הזה מזמין פינסר שיהיה טוב לשחור בגלל האבן. אנחנו בדרך כלל משחקים רחוק כאן, שיש כבר אבן ב-K4. אז או שמשחקים משהו כזה, נהיה כל מיני אפשרויות. אוקיי. זה לא מספיק. זה לא מעניש את לבן, המהלך הזה. לבן יכול להגן פשוט. זה קצת פחות... תן לשחור להתקיף. זה לא כרגע. ועכשיו עדיף לשחק מכאן. אבל בהמשך, אני הייתי עושה משחק כאן עוד אחד. אני חושב שאם שחור מנסה להתקיף את זה, אז זה לא פשוט לו, כי יש כל מיני... אולי לא מכאן, אולי פשוט יקפוץ כאן, ואז אם שחור יוצא גם, יש את זה בסנטר. זה גם לא נראה כזה רגע. אני אבדוק את זה, אני פשוט לא כל כך מכיר את המצב. זה עדיף לבדוק. לא להגיד דברים סתם. אוקיי, בוא נראה מה קורה אחרי שמשחקים את זה. כן, זה לא כאן, זה לא מספיק טוב. אפילו אם זה סנטר זה לא עוזר. אבל יש את זה. אם ככה, ואז מלמטה. את זה אפשר גם ישר אגב. זה אפשר לשחק ישר. עכשיו אם שחור מנסה לחתוך, פה נניח, אין משחקים שהוא מנסה. מה לבן? בוא נראה, אולי ללבן יש משהו. אולי קודם אתרי ואז מכאן. ואז... שחור משחק פשוט את זה. אין בו קו. זה לא קו. קו מחבר.
אולי לבן יכול פה לשחק מהלכים מהסוג הזה, ואז פה חוטף, עכשיו כבר שחור ימות, או שיש פה קור. עכשיו, אם שחור מתעלם מזה נגיד, זה פשוט טוב מאוד ללבן. אז הוא חייב להגיב על המהלך הזה, ואז כנראה ש... כן, זה פשוט עובד ללבן ככה. אז כן, עדיף פה לקפוץ אחד יותר. חושב... יש פה פינסר. בגלל הפינה הזאת שהיא נמוכה וסולידית, אנחנו לא רוצים לשחק בצד הזה. אם אנחנו בכל זאת משחקים אז הייתי משחק, אם בכל זאת מגיבים אז כנראה שהייתי משחק פה, כי זה יותר מקיף את האבן של לבן, אבל החיסרון הוא שאתה לא יכול להקיף מכאן, הוא לא רוצה לעשות זה בגלל הפינה הסולידית. אם לא עושים פינצר אז המהלך הזה, ואם עושים פינצר אז אם שאנחנו פשוט ללכת לכאן זה סבבה ללבן. אז פה כנראה יקפוץ פה, נשחק משהו כזה, נראה לי הכי הגיוני. עכשיו פה בעיה שכאן הוא טיפה מוזר. אני מסתכל פשוט לקחת את הפינה. זה משהו יותר לכיוון של מויו והשפעה ועניינים, אני חושב שכאן, לא יודע, עם תור לבן פשוט משחק את זה ואז אין לנו יותר השפעה, אז כאילו זה נראה קצת מיותר, אני פשוט מעדיף פשוט לשחק כאן. עכשיו, המהלך הזה הרבה פעמים לבן מתעלם, אבל אם הוא מתעלם פה, אז זה הוא צריך להגיב, ואם הוא מגיב, הוא מגיב לכיוון האבן שהוא לא רוצה לשחק לידה. ככה שעל זה הוא כנראה צריך להגיב, שהתוצאה יותר טובה לשחור גלובלית מאשר מהלך הזה פשוט. לא רואה סיבה לשחק את הגבוה כאן. לא לדעתי פשוט כאן אפילו לשחק משהו כזה. עכשיו הצורה של לבן היא יותר מדי רחוקה, לבן רוצה את האבן פה, לדעת הוא רוצה שתהיה כאן. הצורה שלו לא כל כך טובה, נראה לי עדיף פה. כן, הצורה שלו הדרך שהוא טובה. אני לא חושב שהמהלך הזה אמור לעבוד סתם ככה. אני חושב שפה, אחרי שהשחור מגיב ב-Q2 אז לבן כבר זכה, הוא גם יכול לשחק את זה עכשיו. ובהמשך, יש עוד דברים מהסוג הזה, נניח דאבל הנה, עכשיו אם שחור מנסה להתקיף, הוא יהיה חייב להגן מתישהו, בגלל האתרי, ואז זה. ככה שהוא צריך נניח פה להגן. ויש פה כל מיני אג'י. ככה שכבר בשלב הזה, שחור כנראה חייב להגיב פה. ואז כבר בכלל הצורה של שחור נראית קצת מוזרה. ככה שאני לא הייתי משחק כאן. יכול להיות שלבן יכול לחיות פה, אז זה לא מספיק מדאיג אותי.
נניח שהוא יחיה. חייבים קצת לחיות בכלל, אני לא בטוח באמת. לא נראה לי. רגע, אבל אני יכול לשחק. אם אני פשוט מחבר אז הוא כנראה יכול לנצח את הליברטי רייס ככה. אז אני לא יכול לחבר, אבל כל מה שהוא לא לחבר, נניח זה, אז הוא פשוט ננצח את הליברטי רייס ככה. באחד. שמשאיר ללבן רק את האפשרות לשחק פה, אבל אז האבן מחוברת הזאת, לבן לא יכול להפריד. והיחיד שהוא יכול לנסות זה... זה לא עובד, שחור פשוט מחבר. אופס. ולבן לא יכול לזרק פה. כן, זה פה יותר. אז עושה רושם שלבן פשוט מת. לא רואה דרך שהוא הוליך. אולי זה? אולי זה? תארי. אני חושב שזה גם שחור מנצח. כן. זה מוזר, אז חשבתי שלבן ייקח. יש משהו אחר? לא. את זה. ועד מה נעשה את הכה? שלבן יש קצת תיאומים. יכול להיות ששחור בכלל עוד משהו בסגנון הזה. זה סקי. אבל זה סקי, לבן חייב להגן פה עכשיו, אבל זה סקי שהוא סנטל לשחור. לא יודע מי זה טוב, כנראה טוב ללבן. אבל זה פה, אני לא יודע, יש יותר איומים. אבל שחור אין בכלל איומים. לא יודע כמה זה גדול הדבר הזה, מצד אחד זה הרבה נקרות, אבל זה היה של שחור מקודם גם ככה. זה ממש גדול. מה אם שחור פשוט משחק פה? זה נראה כמו סיפור אחר לגמרי כבר. לבן לא יכול לחיות כי יש פה... אין פה שתי עיניים. האפשרות היחידה שנשארה לו, שלא מחזירה אותם על אחד מהווריאציות שהראיתי כבר ששחור מנצח, זה לא יודע, לשחק פה. אבל... לא, שחור לוקח את זה. טוב? אז, כן, כפי שחששתי, אי אפשר לשחק פה פי 3.
לא עובד. אין פה עוד שום דבר גם. לא. לא עובד. זו צורה שהיא קצת פחות טובה מאשר S4, הסיבה היא שאחרי R3 זה סנטה. לעומת כאן, שזה לא סנטה. זה בערך ההבדל. יש מצבים שבהם R3 יותר טוב, אני לא חושב שזה אחד מהם, אבל זה נראה לי קצת יותר טוב. נראה לי שזה טוב. יכול להיות. סביר. רגע, למה? מה החזק נותן לשחור עוד מהלך בסנטה, שזה גם S2, לעומת פשוט לשחק כאן. עכשיו, סליחה, T2, T2 עכשיו לא סנטה, מקודם הוא היה. במשחק הוא כן. אז אין סיבה לשחק T3. למרות שיש פה את האנטי של N4 שהראיתי מקודם, זה לא מספיק גדול למהלך הזה. בגלל שלבן כבר מאוד סולידי בצד ימין, לא באמת יכולים לפלוש כאן, רק אולי באנד גיים לעשות כל מיני שטויות. כרגע זה לא. אז המהלך הזה לא עושה הרבה חוץ מלהגן. הייתי משחק במקום אחר, הייתי משחק C17. זה מהלך שהוא של אנד גיים, לא משחקים אותו בשלב, אז הוא לא מספיק גדול. לא מספיק גדול. עוד ישחק. יגמרו כבר מקומות. פה הוספנו פה אבן ב-O6. לא תראה לנסות לנצל את זה איכשהו. יש לנו תמיד את O7, את E7, שאם לבן חייב להגיב על זה, אנחנו יכולים לנסות ליצור פה מויו. אולי... לא יודע, משהו כמו זה אולי? זה מאיים, לא יודע אם זה מאיים משהו. רק חתך. אני קצת מפוקפק אבל. זה לא מספיק טוב. זה עדיין מאיים לעשות הרבה השפעה, אבל אם זה בגוטה זה לא שווה מספיק. זה משהו יותר טוב. תראי גם על זה, אבל זה גם כנראה גוטה. אולי פשוט למנוע מלבן להשיג בטח בצד שמאל, אולי זה השלב. זה אולי המהלך הזה שמאיים לחבר כאן. אולי פשוט שחק פה. המהלך הזה יכול להיות נחמד כי הוא גם סוג של מאיים לעשות מויו או למטה או למעלה, אם המהלך נגיד או זה או זה. זה גם סוג של מיה, אם לבן רוצה להגן מאחד מהם אז פה עושה את השני. אבל ללבן אין יותר שטח צד שמאל, זה נראה לי הגיוני. כאן לבן יכול להשיג או את האזור הזה או את זה, לפחות אחד מהם הוא ישיג. חילוף של לא חייבים לעשות אותו כרגע. יכול להיות. האמת שאם ככה יכול להיות גם שיש חוק כדי להגן כאן. אין כאן אפשר להרוג את זה, אבל לא נראה לי. יש לי שהרוב פשוט משחק רגע. זה לא מהלך. אוקיי. אם שחור פשוט משחק פה, אז... זה לא פשוט. לא, זה כבר...
אפשרות לעשות לחסום כאן. אז משהו בסגנון הזה. אבל זה כבר קוד תכלס. מי שלבן איומים, אין לו, חייב חבר. עכשיו כנראה אפשר פשוט חוסם, אז יש פה קו. אם שחור משחק M18, אז זה סנטה. ואז לבן חי. ואפילו לזה לא הורג. אז להכיר משהו בסגנון הזה. לא, יותר מדי עד. טוב. הוא חייב לשחק כאן. הוא חייב גם להגן פה. אבל זה לא חי. אתם מקשים עליי. לא כנראה פלוס אלף פה. זה חי, זה חי, בסדר. טוב, אי אפשר להרוג פה את לבן. שמשאיר אותנו, כי המהלך הזה, או איפה שחור שיחק. לא יודע, מרגיש לי שיש כאן עדיין אג'י. אפשר לשחק פה, אז אפשר כל מיני דברים. בדרך כלל כשאפשר לבן משחק ככה בין שתי אבנים קרובות, אז בדרך כלל פשוט מגנים כאן. עכשיו שחור יצטרך למצוא דרך, הוא יכול קודם לשחק את זה. ואז הוא צריך למצוא דרך להרוויח משהו מההתקפה הזו. אני חושב שזה הצד הלא נכון להדגיש ממנו. הסיבה היא שלבן יש כאן את המערך הסולידי הזה, ואני חושב שאפשר, כשאנחנו מקיפים, אפשר הוא צריך למצוא דרך לנצל את זה, על ידי כל מיני, נגיד, כל המהלכים האלה זה סנטה. הוא יכול להשיג השפעה, בצד הזה הוא יכול להשיג השפעה, בצד שמאל הוא לא יכול, כי הכל פה ריק. לכן אני הייתי מתקיף מצד שמאל. ואם לבן מנסה לברוח לצד ימין, אז פתאום יש לנו את הזמן להרוויח כאן דברים מצד ימין בשביל להמשיך להתקיף. זה הצד הלא נכון. זה הרס אג'י שהראיתי מקודם. כן, לבן יהיה קל מדי, בגלל ששחור עשה את הדחיפה, את הקיק מוב קודם, במקום פשוט להגב, אז לבן באמת יהיה, יכול להיות שיהיה לו פשוט מדי ליצור פה עיניים. זה לא כל כך פשוט. יכול לשחק ככה. כן. אם פשוט עושים פה דאבל אתר, אני לא חושב שזה טוב. אלא אם כן, טוב, לא יודע, מסובך. אוקיי.
זה סנטה. לא, אני לא כל כך אוהב את המהלך הזה, הסיבה היא שלשחור יש את זה בסנטה. די שבא לו, כבר שכבר בשלב הזה אנחנו צריכים להסתכל על המצב כאילו האבן הזאת השחורה נמצאת על הלוח. אם הייתה כבר אבן שחורה, אנחנו לא היינו משחקים פה. פה שאנחנו יכולים לשחק את זה. ואז כאן. עכשיו, אם לבן לא מגיב, אז סבבה, זה כבר טוב לשחור. יש ללבן שתי קבוצות חדשות, שחור יש רק אחת. וכבר הוא הרס את כל הפינה של לבן, זה ממש טוב לשחור. זה מהלך שהוא נראה די רע. כי שחור יכול להגן בסנטה. גם זה מגן בסנטה. למה לבן שיחק את זה? חייב? האבנים האלה כבר כנראה ימותו. משהו מטריד, ממש רציתי לחזור. כן, אז זהו, זה מה שבאתי להגיד, הדאבל אתר הזה נראה לי מאוד מפוקפק בתור לבן, הייתי מנסה אולי לשחק כאן. עכשיו, המהלך הבא של שחור כנראה גם ככה לצאת. אם לבן ישחק פה, אז זה חוזר אותה וריאציה, ואז פה לבן יש אפשרויות אחרות, יכול לקפוץ, ואז יכול להיות שהאבנים האלה עדיין ימותו, אבל הוא יכול להתקיף גם את האבנים כאן. נראה לי יכול להיות קצת יותר טוב. אם שחור מחבר אז פשוט צוברים ואז שחור יותר כבד. צריך לקפוץ כנראה, ואז להגן. האמת שכאן, טוב, שחור צריך לשחק קודם כל את זה. לא, עכשיו, האמת שאין לו גם זמן. האמת שכאן הלבן יש את המהלך... לא, לא עובד. לא עובד. אוקיי. טוב, אוקיי. הוא כנראה צריך לצאת כאן החוצה. אני אקרא שהוא יותר טוב ללבן מאשר הדאבל אתרי. בכל מקרה, כן, אני אוהב משהו בסגנון הזה, אז הוא לא יכול להגיב. אבל זה רק קוקן. אני לא משחק איום. האמת שאין ללבן דרך לתפוס את זה טוב, אבל זה טוב לשחור. זה לא משנה כל כך. רגע, זה יכול כן לשנות. אם לבן מתחיל מפה, אותו דבר, אבל אם הוא מתחיל מפה, זה לא אותו דבר. כי שחור משחק פה, אבל לבן לא ישחק אתרי פה, הוא משחק את זה, ושחור לא יכול לחבר עכשיו. וזה לא עובד. ככה שאחרי המהלך הזה, הוא יכול לעשות פה אתרי, לבן עושה גם אתרי, ויוצא החוצה. עכשיו הוא יכול להקיף חזרה את שחור. אני חושב שאם שחור חי כאן, אז זה עדיין יהיה טוב לשחור, בגלל שהוא הרוויח כאן הרבה נקודות, אבל זה הכי טוב שלבן יכול להשיג. כאן הוא פשוט... זה כבר מת. חושב שזה בדרך למות. לא נראה לי תזמון הגיוני. היה לו פשוט לחתוך. מה... באיזו וריאציה צריך את E16 בשביל להרוג את זה?
אלמנטר, עכשיו המשחק היה נגמר כאן. אבל יכול לנסות לחיות. אין, זה לא. הוא מת בגוטה. אפשר אפילו לחבר. אם הוא עושה את האתרי, אז עדיין אין לו מספיק ליברטיז. המשחק היה גמור פה. למה דווקא מפה? תראי. רגע. לא, לבן כבר חי. טוב, לבן צריך לחזור למשחק בעצם. סנטה. סנטה. ו... לא כל כך בטוח. מי מת ראשון? יש שחור כנראה בכלל להגן פה עכשיו. אבל בטוח ששחור מת ראשון. זה משהו בסגנון הזה, אז זה לא נראה לי, זה לא איום. זה לא איום. יכול צריך להמשיך לשחק פה קו. זה... והכל זה הרבה יותר קשה לשחור עכשיו. זה לא היה איום. כלומר צריך להתעלם מזה. זה היה די גדול האמת. אוקיי. רק אז מוזרה הדבר הזה. בתור שחור אני כנראה הייתי פשוט קופץ. אז זה נותן את השולדר היט. שחור לא צריך להתאמץ כל כך בשביל לחיות עם הקבוצה הזאת. זה... לא יודע, זה יכול אפילו להשאיר אדי של חתך כך, אפילו עכשיו. צריך לחכות עם זה. אם כבר משחק פה, הדבר ראשון זה משולש ריק שזה כבר לא טוב. לא יודע, אני הייתי פשוט חותך פה בתור לבן. החתך הזה נראה לי סבבה. זה סנטה, אני פשוט חותך, אני... פתח תוכן. זה... לא, אני כבר פשוט צריך לדחוף. הייתי פשוט חותך אבל. לא בטוח לגבי זה.
לא עובד. בסדר? במקום המהלך הזה, אם זה סנטה בכלל, לא מספיק טוב. טוב, אז כנראה הכי טוב שאפשר. המהלך הזה לא כל כך טוב. פשוט לקפוץ כאן. מה, זה לא שלבן, זה לא שחור ויחסום מהשורה השנייה. זה לא יקרה. זה לבן יכול להיות אחר כך. ופה, אני חושב שלבן צריך לפחות קודם כל לשחק כאן. ואז צריך לחשוב אם הוא רוצה להתחרר בכלל, יכול להיות שהוא לא חייב. יש פה בערך עין אחת כבר. זה נראה מת. אני לא יודע איך אני דרך לקרוא גם. אני ממש מפחד ששחור יצא עם האבן הזאת. משהו לא אמור. אז לפחות כאן. אני גם לוחד אותה. אבל לא יודע, יש פה קבוצה שחורה חלשה מאוד. הייתי מצפה להשתמש בחולשה הזאת. מה זה? לא. לא, לעוד קבוצות אני לא חושב שאפשר, בגלל שיש כאן עין וגוטה וגם זאת עין וגוטה. אם שחור רוצה להקריב ואז לנסות להרוג, אני לא חושב שהוא יכול לעשות את זה. לא, ממש לא, אין אפשרות. ככה שלבן צריך לנסות להתקיף כאן. במקום להגן. זה לא עובד פשוט. לא חושב שיש דרך להתקיף עכשיו. אולי עם זה, אבל הוא עדיין יכול לברוח. אם רוצים להתקיף זה רק בצורה הזאת. אבל שחור אין בעיה לברוח כי הוא מאוד חזק באזור. זה פשוט לא עובד. טוב, בשלב הזה שחור מוביל פשוט ביותר מדי ככה ש... מספיק טוב. לבן עדיין לא חי. לא. חבל. טוב. לבן לא חי שם. אוכל. 1, 2. מת. למעשה יכול להיות שאפילו שחור יכול להתעלם כאן. אבל הוא זה סנטה. זה עדיין מת. השחור ממש לא הייתי לסרק את זה. עכשיו יש לנו קו. עוד 4 נקודות.
איך שחור פשוט הורידו כל כך הרבה שזה לא כזה קריטי. אין שום דרך להחזיר את המשחק הזה. לא משנה אם הכל חי, לא... טוב. משחק טוב.